אחר פעם רואים את הצביעות של השמאל נחשפת. עוד לא שכחנו את מיצג ההסתה בבצלאל, שבו ראו את תמונתו של ראש הממשלה עם חבל תלייה, והנה עכשיו בהפגנה הזו שלכאורה מדברת על שלטון החוק, למרות שכולנו מבינים שזו הפגנה פוליטית של אנשים שלא לאו דווקא שלטון החוק מעניין אותם, כי הנה כשבתוכם מסתובב מין מיצג כזה שבעיניי מתיר את הפגיעה הפיזית בראש הממשלה, הם רק בעקבות החשיפה התקשורתית נזכרים אולי לגנות את זה. עירית, ראיתי אותה אתמול, הייתי בהפגנה, גם זכיתי שיצעקו לי חלאה, חלאה, חלאה. למרות שאני בחור מאוד נחמד. שזה הלכת הרי. אבל בכל זאת, מה אומרים? איזה יופי השר לביטחון פנים, שהוא באמת נזעק בשביל הקשקוש הזה של הגיליוטינת קרטון של ה... אומן המיצג הזה, אוקיי, ופה הדברים כדורבנות. יש לנו את בגץ ריטמן, יש לנו את ליאור חורב, שאומנם הוא כבר לא עובד בתור יועץ, אבל החברה שלו עוד עובדת בשביל מפכ"ל המשטרה, שמדליף לעיתונאים כמו ג'ריקן קרוע, אבל תראו מתי הוא יוצא מלשכתו ומגדרו, בשביל לגנות את הפקקת הגיליוטינה. ועדיין, ולתוכן של הגיליוטינה. לתוכן של הגיליוטינה שלו, אני חופש ביטוי, ניקית, אוקיי, אני חושבת, הדבר היחידי שאני יכולה לנצל את זה, זה שאם אתם עושים לנו עניינים, אם אתם עושים לנו עניינים על ארון המתים לימין ולתמונת רבין וזה... זהו, התגייסת אלינו סופית. זה ספין, לא, אפילו שהיית שמאלנית. אני רטרואקטיבית, רטרואקטיבית כולן רצחנו את רבין, אבל בעיניי זה קשקוש. אז זה ארון קבורה והרבין מדי... פה, אני אשאל אותך שאלה אחרת, עזוב את הארון. ברור שזה מיצג סרטן וחסר משמעות, אבל אין פה איזשהו דאבל סטנדרט, כלומר... לא, אין פה שום דאבל סטנדרט, אני אגיד לך, אומרים הסתה, תסתכלו על הוידאו, האנשים סביב הבחור הזה עם הגיליוטינה, הם נראים לכם מוסתים, בשביל הסתה צריך המון שיהיה מוסת. יגאל אמיר נראה לך מוסת? כן, ואת הדברים האלה, כן, ואת הדברים האלה אין לך בהפגנות שמאל, אתה בעצמך הלכת אתמול וקראו לך חלאה, הרגשת באיזה סוג של, בתוך המון מוסת, הרגשת רגע לפני האלימות, הרגשת משהו, אז זה לגמרי בגבולות חוסר הביטוי. הסתה ארסית ושקטה לפעמים הרבה יותר קטלנית, מעדר אנשים שצועקים. זאת אומרת, אם אתה הולך לפי הווליום, זה לא המדד היחיד. אם סופרים גופות, אם סופרים אגרופים, אם סופרים זה, יש יותר נפגעים. הסתה זה עבירה נפרדת. אני רוצה לקחת את זה... בשביל הסתה צריך מוסתים. אני רוצה לקחת את זה למקום אחר. תראה, זה ברור שאני לא חושב שבעקבות הגיליוטינה הזאת יבואו וירצחו את ראש הממשלה, ואני גם לא חושב שאפשר להחתים את כל ה-2,000, 5,000, 20,000 או כמה שהיו שם. מיליון. מיליון בסיפור הזה. אבל אני אומר, תשמע, כשאתה מארגן הפגנה הכי נקייה שבעולם, ובאים החבר'ה מה-BDS כבר שבוע שני ואומרים לך, תשמע, אנחנו רוצים להפגין איתך. ובא הבחור מהגיליוטינה ואומר, אתה יודע מה, אני רוצה להפגין לצדך. ובאים החבר'ה שרים מוות לציונות ואומרים, אני רוצה להפגין איתך. ובא אלה שמרימים שלטים בעד הבחורה הזאת שהרביצה לחייל, אומרים, אנחנו רוצים להפגין איתך. תסתכל בראי ותשאל את עצמך מה הם רוצים בכולם. אגב, גם מעניין לדבר על הפרופיל הסוציו-אקונומי, סוציו-דמוגרפי של מי שהיה שם. אי אפשר להתעלם מזה. בהפגנות השמאל, אני רק חייב להגיד כמה, זה חלק מהעניין. באים לך כל מיני אנשים, גם בהפגנות ימין לדעתי, זה שוליים, ואתה לא יכול לקרוא... אם אתה מקבל את השוליים של הימין, אני מקבל את השוליים של השמאל. בדיוק, אז אתה לא יכול לבוא להגיד לי, לקחת אחריות על כל פסיכים בימין. אבל זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין, שזה לא תמונת מראה מול השוליים של הימין. זה מה שההפגנה הזאת, ובגלל זה אני שמחה. אני רוצה לומר, קודם כל, הזכרתם את הארון, בואו נאמר את האמת לגבי הארון הידוע. הוא קבר את הציונות בעקבות המעשים, בעקבות אוסלו, הוא לא קבר את רבין. הציונות נראית לי על הכל. היה רשום עליו ציונות, לא. הוא התכוון, הוא התכוונה להגיד שוב, אבל זה לא משנה. לא היה ארון מציון של רבין. וזה לערוף את ראש השחיתות, בסדר? דימויים. שנייה, אני רוצה לומר שאני לחלוטין לא מתרשמת מכל העניין האינפלציוני הזה של הסתה. יגאל אמיר לא הוסט, הוא זה שמסית, הוא זה שהולך בראש המחנה ולא זה שהולך ונגרר אחרי. לא ארון קבורה, לא גיליוטינה ולא פסל. מה שכן, זה מה שקלמן אמר פה. סוף סוף האמת מבצבצת מתחת לשמלה היפה והאוניברסלית והבעד מוסר וערכים שהם מטו על עצמם. והאמת היא שזאת הפגנת שמאל פר אקסלנס. זה הפגנת שמאל. לא נגד שחיתות. זה הפגנת שמאל. ברור שזאת הפגנת שמאל. אוקיי. זה הפגנה. לא יכולת להגיד קודם למה לענות אותנו כאן. מה חשבתם? זה הפגנה להפלת נתניהו, בהחלט. יפה, עכשיו אני רוצה לשאול אתכם להפגנה אחרת שהייתה, בגלל שהייתה יותר קטנה גם נדבר עליה קצת פחות. כל אחד מילה שלכם על ההפגנה אתמול בערב בירושלים, היום בראיון איתך עם ליברמן, יועז הנדל אומר, הוא רואה בהצלחה בהפגנה, ושאלתם אותו אם הוא
ירוץ יחד עם, עם משה בוגי יעלון. ניסיתי לראות ניתוחים מכל הצדדים, אלה שראו בזה הצלחה, אלה שראו בזה כישלון. אני לא רואה איך הפגנה של דעתי ב-40 שנה בלחץ. אף אחד לא קיבל קידום מחירות שכזה בשבוע, כמו שההפגנה עוד קיבלה בשבוע האחרון פלוס. תעשה השוואה בין ההפגנה הזו להפגנות שספרנו כל הזמן של מני נפתלי ואלדד יניב שם, חלק מהאנשים לא הרגישו נוח לבוא ולהפגין עם מני נפתלי. כן. פה עמד לך על הבמה בוגי יעלון, עמדו חברי כנסת מהקואליציה, ועם כל זה, ועם הקידום מחירות, להביא... 500. לא משנה, 500, 700. 1,000 איש. ברור שזה כישלון חרוץ, איך אפשר להציג את זה אחרת? וזה הייתה הפגנה, זה היה חוג בית של משה בוגי יעלון? אתה יודע, ראיינו עם את יועז הנדל, שמנהל איזשהו שיח עם בוגי יעלון על... הוא לא היה מוכן להגיד, בוא נגיד ככה, שהוא לא מתמודד במחירות הבאות שהן בעוד כמה, פחות משנתיים. אני? דעתך, כן. אז דעתי, כל הכבוד ליועז הנדל, הוא עשה פה דבר גדול. וכל מי שפעם בחיים שלו ניסה לארגן הפגנה, יגיד לכם כמה זה קשה, כמעט בלתי אפשרי, להביא 500, 700, 1,000 איש. זה כמעט, זה מאוד מאוד קשה להפגנה כזאת. ולגבי היחסי ציבור שאומרים, איזה יחסי ציבור? כל איש ימין נחשף פה לאיומים ואמרו לו, אתה שמאלני ואתה... אין לי מה עם יחסי ציבור, גם אני עשיתי יחסי ציבור. זה הפגנה, זה הפגנה אירונית, וכל הכבוד לימין. 700, 500.